שלום רב, מאזינים יקרים, הנה אנחנו שוב בתוכניתנו השבועית, והפעם אנחנו מראיינים את המשורר העורך מתי שמואלוב, דמות מרתקת, מעניינת. אנחנו נדבר איתו על ישראל, אנחנו נדבר איתו גם על הירידה שלו לברלין, יהיה מעניין. מאזינים יקרים, כאמור, אנחנו מארחים הפעם את המשורר העורך מתי שמואלוב, ברוך בואך בצל תוכניתנו. מתי, מה שלומך? ברוך השם, ברוך הנמצא, תודה שהזמנתם אותי. עכשיו, כרגיל, אנחנו פותחים את התוכניות שלנו בשיר מולחן. בוא תמליץ לנו על שיר מולחן. אני מאוד אוהב את הביצוע של ניצן ברנשטיין לשיר שכתבתי ונקרא מילים על העזיבה, וחלק מאלבום של ה-Hebrew Accent. אוקיי, את זה אנחנו עכשיו נשמע ונדבר על השיר אחר כך. אנחנו מעיינים בתוכניתנו את המשורר העורך מתי שמואלוב. אנחנו מעיינים בתוכניתנו את המשורר העורך מתי שמואלוב. תסביר את השיר ששמענו כרגע. טוב, המילים על העזיבה, זה השיר הזה... אתה יכול לקרוא אותו? כן, בשמחה. בבקשה, בבקשה. המילים על העזיבה. השיר יתחיל עוד מעט ליפול כי עזבתי את חיי הפקדונות למצוא חיים חדשים בברלין. דיברתי אנגלית שבורה, 5 שקלים ליורו. סגרתי את הטלפון היהודי. נפרדתי מאמי, מספריי, מאותיות אהבות חיי, חבריי. למה עזבת? למה אתה חי בברלין, מתי? הם הזמינו אותי ב-2012, אחד מהמוסדות הספרותיים, לצדנת תרגום, ואז התאהבתי בעיר, ועוד לא ידעתי שאני אמצא בה גם את אהבת חיי, אבל נסעתי אליה שנה אחרי זה, אחרי שהם הזמינו אותי. ומצאתי את אהבת חיי, התחתנו, והיום יש לנו ילדה קטנה שאנחנו מגדלים שם. אני מכיר את הבת שלך, ראיתי אותך נרקן לכיוונה בפסטיבל שדה בוקר לפני כשנה, זה היה מרגש לראות אותך באהבה גדולה פתוחה. Mm-hmm. אני אומר את זה כי אני מכיר אותך דווקא מרגשות אחרים שהיו מפקים בך, mm-hmm. של זעם על החברה הישראלית, המון המון כעס. Mm-hmm. אני זוכר שירה מאוד מאוד בוטה חברתית, mm-hmm. שתכף אתה תדגים לנו, והייתה לי הזכות לפרסם לך בין הראשונים בכתב העת שאני ערכתי, כתב העת הפריון, שערכתי אותו הרבה שנים. בוא דבר על תחילת הכתיבה שלך. בשנת 2001 הוצאתי את הספר הראשון שלי, מגמת הצלקות, בהוצאת גוונים שנסגרה מאז ופשטה את הרגל. כן. של מריצה, אחותו שלי, תמר אוסקסט, אם אני זוכר נכון. כן, נכון מאוד. הזה, כן. וזה היה בעצם, הספר הוא נוצר מתוך קברט שבמשך שנתיים... יצרתי אלבום עם עוד מוזיקאי שקוראים לו דני גרוסמן שווה ג'ונס בלר, והקברט, הוא יום אחד הוא הודיע לי שהוא עובר להיות בהייטק, ושהוא זה, ושלא נשלח את השירים לשום חברת תקליטים, ונשארו לי המון שירים, ואז אמרתי, אני חייב... בוא תקרא לנו משירי החברה, מהשירים הראשונים שלך. זה השיר הראשון בספר הראשון. כן. אוקיי. כשאתה מבוגר, כשאתה יוצא שטוי לא לבוש לקור הלילה ומרגיש חממה, כשריח חמוץ של כישלון מתפשט על גופך כמו זיעה רעננה, כשאתה מתרגש מילדה שעוברת ואז מתאכזב מעיני אמה, כשאתה מבין שעלית על הרכבת הרביעית הלא נכונה, כשאתה מתעורר בבוקר ומוצא סיבה ללכת לעבודה, כשהזוגיות כל הזמן מחכה רק לפרידה עלובה, כשקשה לך להבין נחדרה אליך חרתה, כשכולם כמוך לא ממש אוהבים אותך, כשאתה מפחד לקחת יומיים חופשה, כשאתה מבין שלמוות אין השפעה, כשאתה עסוק בסידורי הקביעות,
כשמאחורי כל טעות יש טעות, כשאתה צורך בניגוד לגילך, כשחדשות מתעייפות ממך, כשהלוויה מתעניינת בך, כשאמונה מבקשת אותך, כשאתה כותב שירה, כשכדור עוזר לך, כשאתה אבא, אמא, כשבנך רחוק, וכשאתה כבר סבא, וכשקשה לך לעשות אהבה, כמו פעם, כשאתה מבוגר. מתי, נדמה לי שכתבת גם על המשפחה, על המקורות. אתה יכול להדגים לנו? כן. אבי המת. הבולים אספו את ימיו האחרונים של אבי אל תוך מדינות שאליהן הוא לא טייל. הוא הניח אותם בתוך קערת מי נשמתו, וקילף מהם את מעטפת ההזנחה של שכונות המעמדות הנמוכים של העיר חיפה. אבל ידיהן התמנוניות של רשויות הממשלה לא איבדו אחיזה בבול, והדיו השחור נותר כאות קין. מה שורש המפגש שלך המורכב עם המציאות הישראלית? בעצם המרחק בין הבית שבו גדלתי, שאימי מדברת עם סבתי בעיראקית, או עם אבא שלי בערבית, או אביה מדבר בפרסית עם סבא שלו, עם אבא שלו. אולי תסביר לנו מאיכן הם הגיעו, ההורים. כן, אמא שלי נולדה בבגדד, ובגיל שנה הגרה לישראל ביחד עם כל הקהילה העיראקית, שבמשך שנה אחת בין 50-51 עלתה לישראל. כן. אבי נולד בישראל, אביו, שאני קרוי על שמו, מתתיהו שמואלוף, הוא מהנושא משהד. כן. שברחו ממשהד כי ניסו להפוך אותם, לגייר אותם, להפוך להיות מוסלמים. מוסלמים. וסבתי מדמשק, כי סבי ראה אותה, הוא ראה אותה בירושלים, ושלח שליחים לבקש את ידה, למרות שהוא כבר היה מעורף, כי הוא התאהב בה. והם התחתנו. היא למדה את כל מלאכת הכנת המאכלים הפרסיים לסבי, כי אין כזה דבר שהיא תעבור לגור איתו, והוא לא היה לו את המאכלים של אמא שלו ממשד. הגונדי כן, שולון החודו כל המאכלים האלה. והוא בעצם היה בן אדם עמיד, שבנה וילה על חיפה, גדלתי בחיפה בהרגישה גם אחרת, אתה יודע. אז מה היה שורש הכעס שלך? הזרות הזאת, גם המורים היו אשכנזים, וגם חומרי לימוד. מה הפריע לך? כי בעצם לא יכולתי לראות מישהו שהוא בעל ידע שהוא מידות המזרח או קל בחומר ערבי. לא יכולתי לראות, לא למדתי כלום ב-12 שנות לימוד על בגדד, למשל. הייתי צריך ללמד את עצמי שנים אחרי דרך קריאה אוטודידקטית על כל קהילות המזרח. המרחק הזה גרם לי לכעס, כי הבנתי שהכניסו בתכנים שלא רק זרו אותי מבית אמי ובית אבי, אלא גם... אז עכשיו שאתה בברלין, אין זרות על זרות? יש בזרות גם איזו אפשרות להיוולד מחדש, כי בישראל השאלה של המוצא היא שאלה מאוד... אתה התנתקת מההוויה הישראלית? אתה עכשיו מוטמע אל תוך הוויה חדשה, מה שאתה אומר... להיוולד מחדש? לא לגמרי, אני עדיין לפעמים פותח למשל חדשות בישראל ובודק מה קורה, ואני לא לגמרי נטמע בהוויה הגרמנית, כי הידע שלי בגרמנית הוא הולך ומשתפר, אבל הוא עדיין לא מאפשר לי לקרוא עכשיו, נגיד, אני יכול לקרוא שירה, אבל ספר רומן אני לא יושב לקרוא בגרמנית. לא תקרא לנו עוד שירים לפי ראייתך. טוב, אז אני רוצה לקרוא שיר שדווקא הוא שיר אהבה לבת זוגתי. בשמחה. שתראה גם את זה, כי אני... זה גם חלק ממני, וכתבתי את זה שהייתה בהיריון עוד, והיינו בערך דבש ביוון. זה שיר אחד. קוראים לו בצד האחר של השירה. את אומרת שניפגש רק בשמחות, אבל אין שמחה בלי אבל, בלי שפה. בכל פעם שאנחנו רוקדים, מישהו נקבר. בכל פעם שאנחנו קוברים, מישהו נולד. בכל פעם שאת מחבקת אותי בלילה, משהו בי ניצל. ועוד אחד. כן. סיפנוס. רחם הירח מתמלא לך בבטן. כפר הדייגים שוקק. בעינייך אפשר לראות
את ספינות הפליטים מתקרבות. מתי, מה השיר המולחן שאתה תמליץ לנו לשמוע עכשיו? אני מאוד מאוד אוהב את הביצוע של להקת היפה והחיה, שביצעה את השיר חברות מסוג חדש, שכתבתי ב-2010, מהספר למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים, והם העירו את השיר בהלחנה שלהם, בלחן שלהם, מה שנתנו לו טקסטורה חדשה. מתי שמואלוב, האורח שלנו בתוכנית, משורר, עורך, מה הספר הזה שבאת להפיק כאן, כן. ושבגינו בעצם אנחנו, יש לנו את החגיגה הקטנה הזאת לדבר איתך פה ברדיו. כן, הספר המאמרי ממזרח התפרץ הרגש בהוצאת עיתון 77, הוא מכיל את המאמרים שכתבתי על היוצרים שמול היצירות שלהם גדלתי, וניסיתי לפרש לעצמי למה אני כל כך, איזה יופי מסתתר בהם, וזה בין השאר השיר שלך בשעה של שקיעה, שכתבתי עליו 4,000 מילה, ועל מאמרים על מירי בן שמחון שנפטרה כבר. אולי באמת תדגים לנו משהו שכתבת על מירי בן שמחון, כדי לתת לציבור להכיר אותה יותר. אתה יכול לקרוא. אז מירי בן שמחון, יש שיר שנקרא, שכתבתי עליו, הוא נקרא לקראת שיר. כן. שבעצם היא יוצרת שיר על מה קורה לה לפני שהיא כותבת את השיר. כלומר שזה זה אופי קומי של להראות את ה... בוא נקרא לך רק את ה... לפחות את הבית הראשון פחות או יותר מהשיר, שיר ארוך. כן. אני רוצה לכתוב עכשיו, אבל חרדה מכדי לכתוב עכשיו. וזה כל מה שעולה בדעתי עכשיו. בתוך כך נוספת לחרדתי תחושה מבישה של אי יצירתיות. המודעת היטב, אגב, לבנליות של הכתוב לאל, מה שמביא אותי מיד למחשבה המאולתרת על תחושת נחמרות שלי מאמש ויופי גופו של החבר הראשון שלי ושאר דברים. בשיר הזה בעצם מירי בן שמחון מדברת על החרדות ועל כל מה שמוביל אותה לכתוב שיר, ובין השאר גם באחד מהבתים המאוחרים, היא גם מספרת כיצד היא מתאפקת על דלתות סגורות בעולם השירה, וכמה היה לה קשה לפרסם בשנות ה-80 את שירתה מבלי להפוך להיות חפץ בעיני... אבל מעניין מה שאתה אומר, זאת אומרת, אתה מדבר על מחסומים פנימיים ומחסומים חיצוניים שהם מתאחדים אצלה. כן, זה... והאיחוד אצלה נמצא בזה שהיא אומרת, אני רוצה לכתוב מעל, בוא אני אקריא לך את זה בדיוק, שאני לא, אני אצטט. ואני רוצה לכתוב במקום של כבוד, מעל לסירי הטובים של סבתי, נדיפי רוח קוסקוס ואבל חם ודאגה מחזורית לקיבתם המחזורית של בני המשפחה, שיעמידו אותי מעל ההתנחתות הכבוד שסבתי נוהגת בין כבסוסים. הייתי מדגימה הנחתאות של זמן אלה, אילו יכולתי לשים אותם בשירי. על מי עוד אתה כותב נשים... משוררות. אז באמת הזכרת את מירי בן שמחון, אמיר האס. יש עוד אחד ש... בברכה סרי. שהזכרתי פעם את גבריאלה אלישע גם. או, היא משוררת נפלאה. כן. הייתה, עליה שלום. כן. על רונית מטלון, היא אמנם סופרת, אבל אני גם כותב. כן. אתה יכול לקרוא לנו כמה שורות, שנדע מה אתה אומר עליה? על רונית מטלון? כן. בזמנו, שלמדתי באוניברסיטה, הזמנתי לדבר בכנס ליצירתה של רונית מטלון עוד בחייה, מולה, והיא מאוד מרגש היה שכל החוקרים באו לדבר, גם הצעירים וגם מבוגרים, אריאלים של חנן חבר יזם את זה. ובערוב ימיה אני הפגשתי ממנה אישור לפרסם את המאמר שלי בספר, וגם את הציטוטים, בלי לשלם לאקום, כי כמובן התקציב קטן וההוצאה קטנה, וישרה לי, ולא ידעתי כבר שהיא חולה, והיא נפטרה ממש זמן קצר אחרי שדיברנו. אני כתבתי על ספר נוער שלה, שקוראים לו הסיפור שמתחיל בלוויה של נחש, ושוויתי בינו לבין המאמר שהיא כתבה על ג'קלין כהנוב ופליקס מתנון, שזה אבא שלה, שתי פרספקטיבות, קולות מתרימים. באותו זמן כמעט, בזמן ב-1988, וניסיתי להבין איך היא, מצד אחד היא
היא נמצאת בתוך השכונה וכותבת על, על שכונת המאגרים הזאת, מסייר אושר, שמוזכר בסיפור שמתחיל בלוויה ונחש. ומצד שני, יש לה מאוד מאוד חייה מהשיח המזרחי של אבא שלה, שהיה פעיל חברתי בדרום תל אביב. אז אנחנו נקרא קטע מה... אני יכול לקרוא. או שאתה מסתפק. לא, אני יכול לקרוא בסיפור. אוקיי. אז כאמור, אני קורא מתוך הספר ממזרח התפרץ הרגש, ספר מאמרים חדש על יצירה מזרחית, ואני קורא את הקטע שכתבתי במאמר על רונית מטלון. רונית מטלון דוחה את המושגים ההגמוניים, ומעצבת ניסיון ספרותי אוונגרדי, שהוא בו בזמן בריא ונואש בכדי לייצר שיח חדש, אשר לא נכנע לבינאריזם המקומי. חומרים ספרותיים מסוימים השתנו, הוספו או הושמטו במעבר שבין היצירה של הרומן לבני הנוער, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, לבין פרסום המאמר ז'קלין קהנובס ופליקס מטלון, שתי פרספקטיבות, קולות מתרימים, שהיא פרסמה קצת לפני פרסום הרומן לבני הנוער בשנת 88. אולי פה אני אשאל אותך, באמת, אתה רואה למשל במוזיקה יש התחדשות והעמקה והשתרשות של יסודות יהודיים ספרותיים, כמו למשל דיסק של ברי סחרוב על בסיס של שלמה בן גבירול, או את אנקרי על יהודה לוי, ואתה רואה באמת איזשהו זרם, לאו דווקא דתי הייתי אומר, אבל זרם אמוני שנכנס, צומח מלמטה, כמו לכיוון למעלה, לכיוון פירמידה, אתה לא רואה תהליך כזה של הטמעה מאוד מאוד חזק? המוזיקה היא בהחלט במקום שממנו אני שואב את האופטימיות שלי ואת החזון שלי, וכתבתי מאמר ארוך על מוזיקה מזרחית שמסתיים גם במאמר עכשווי עם אופיר טובון על ההצלחה של המוזיקה המזרחית והדרך שהיא פילסה את הדרך, והדמויות שציינת, את ינקרי וברי סחרוב או דודו טסה ושלמה בר מהבררה הכנית, בטח, ואתם גם בעצם מתי הייתה כחלק מהמהפכה התלת ראשית הזאת, שזה שלמה בר במוזיקה וגבריה בן שמחו בתיאטרון והשירה שלך, צריך להזכיר את הפנתרים השחורים שהיו בא לפניכם. אתה ערכת לא מעט כתבי עת שנתנו ביטוי להוויה המזרחית, כמו למשל, דבר על זה, על כיוון מזרח, על כן, איזה עוד דברים עשית. הכיוון מזרח היה באמת מעבדה מרתקת שקיבלתי לידיי מיצחק גורמזן או גורן לערוך אותו, וערכתי אותו במשך 4 גיליונות עם ביתו, בת שחר גופינקל גורמזן, והיה לי את העונג להעיר מחדש זוויות שקשורות לשאלת המזרחיות בחברה הישראלית, למשל, דנו גם בעומק יצירתך הפואטית, וזכינו לקבל גם כתבים חדשים בזמנו, ב-2006 אנחנו מדברים, וגם ערכתי כתב עת על הקשר של כדורגל, למשל התרבות הישראלית, וקצת הכדורגל שהתחיל כספורט מאוד אשכנזי ואליטיסטי, הפך להיות ספורט ההמונים המזרחי היום, שאתה רואה בנבחרת ישראל מיעוט אשכנזים, אתה רואה רוב ערבי ואתיופי. אבל בכדורסל עדיין אתה רואה מעט מאוד מזרחים, אם אני רואה נכון, או שאני טועה. אולי אנחנו לא גבוהים מספיק. יכול להיות. אני לא מעודכן כדי כך, אני לא יכול לומר. אבל כן, בכל כל ה... בוא נאמר שבכל ההיסטוריה שלי כעורך ניסיתי להעלות את המודעות. בין השאר, אני זה שטבע את המושג דור שלישי מזרחי בספר שערכתי בעם עובד. תעודות זהות, הדור השלישי כותב מזרחית, תעודות עם ה' מלהדהד, וכתבנו אז, השתתפו בו הדור שלי שנולד בשנות ה-70 וה-80, קראנו לזה דור שלישי, זה היה זמרת ניקלה ואלמוג בהר וסיגלית בנאי ודודו בוסי ושמעון עדף ואחרים ושבת אלהוב. כן. נדמה לי שאתה עבדת גם עם גרילה תרבות, נכון? כן, צ'יקי ארד. כן, אני הקמתי תנועת משוררים מהפכנית של משוררים שיוצרים אירועי בזק לסולידריות עם מאבקים ולמשל מאבקי עובדים. השתתפתם נדמה לי גם במחאה של 2011. כן, אנחנו בעצם היינו נושאי הכלים הפואטיים של המחאה. אנחנו ייצרנו את אותו חודש את שירון המהפכה שחולק ב-6,000 עותקים בחינם. ובעצם יצרנו את ה... אנחנו גם התרמנו, השירה שלנו התרימה את המאבק החברתי
במאמר שכתבה על זה מאיה סלע, שהסבירה כיצד מישהו רוצה לדעת מאיפה המחאה החברתית הגיעה, הוא הלך לראות את גרילה תרבות שמופיעה בירוחם ובדימונה וכפר סבא והיה בודיס וחיפה כימיקלים בחיפה. אפשר לומר שאתה עדיין מחובר בנשמתך למה שקורה בארץ. אני מחובר מאוד, אבל אני גם מודה שאני מגיע לישראל, אני לא מניח מאליו שאני יודע מה עבר כאן, כי למרות שאני קורא ברשת ואני עדיין בקשר עם לא מעט מהיוצרים בישראל, אבל אני עדיין גם, אני מגיע עם העמדה של צניעות ואני שואל תמיד לפני שאני מניח שאני מבין מה קורה, כי בכל זאת אני חי באקלים אחר, אני לא תמיד מודע לכל הדקויות, לכל השינויים, אני לא תמיד, אני לא צופה בטלוויזיה ברוב הזמן. בוא תקרא לנו עוד שיר או שניים לקראת, ותמליץ על עוד שיר מולחן. לקראת סיום שיחתנו. בוא תקרא לנו. אני רוצה להקריא עוד שיר לאבא שלי, כי כן. זה שיר שדווקא כתבתי אותו מחוץ לישראל, אבל הוא דווקא מאוד ישראלי, אני חושב. מה דעתך על האבא המזרחי? לא... גם אני כתבתי על האבא. כן, אנחנו... כתבתי גם על האמא. את השירים שלך, קודם כל, האבא מקועקע. אני אומר לו, אתה אבא מקועקע. אתה אבא מקועקע. כן, זה נכון. ואתה מנסה להבין מהו הקעקוע הזה, מה קרה, האם הקעקוע הזה זה מה שעובר לילד שרואה את אבא שלו, האם זה סימן, אולי תקריא אתה רגע בשעה של שקיעה, כתבתי עליו את המאמר. בשעה של שקיעה בארץ ישראל, אבי היה משול שלבול מן המרפק ולמעלה ואומר, הנה הנה, כל היפה והנהיר והבהיר והמתוהר והנקי, וכל ה... מה שבא מן המרפק ולמטה, כל הדהוי וכהוי ושגוי, ואני אומר לו, אבא, אבא, פניך, לבך אולי בשמיים, אבל פניך, פניך, בקרקע, בקרקע, ואתה אבא, אבא מקועקע. אז זו התשובה שלי, מה אבא המזרחי הוא, איכשהו אבא שהוא... עדיין. הוא לא אבא שהוא... לא, תראה, אני, את הדורות החדשים אנחנו צריכים לקרוא את השירה שלהם, אבל... בדור שלי שגדלתי על השיר הזה שלך ושגם אני הרגשתי את זה, לא גדלתי עם אבא שהוא... מי זה דורות חדשים לפי דעתך, מה שאתה רואה על ימין ועל שמאל, בשאלה העברית? זה למשל הייתה הקבוצה של ארץ פואטיקה שכבר גם היא כבר הפכה להיות, כבר מאחוריה, לפניה יש כבר דורות, עוד יותר דורות חדשים. אלון בר, שאני מאוד אוהב את השירה שלו. יש אלי אליהו, שיש לו שירים נהדרים על האבא. בטח, אלי אליהו, כן. הוא גם לקחתי את הספרים שלו איתי לברן. אז אני רוצה לקרוא את השיר, ואני מתחרט שפספסתי את הדרך אל ליבו. אני לא יודע למה אהב לאכול מעל הכיור, בלי צלחת, פרוסה פשוטה, לחם שחור, גבינה מלוכה. למה היה יושב מצונף בתוך ספת סלון קאה, כמו ספר פרוס? כל מי שנכנס אל תוך הבית בחיפה, נדבק בכינוי מצחיק שהמציא עבורו. אני בטוח שהוא היה פעם אדם חופשי, למרות שעבד בחנות בגדים כל חייו. ואם לומר את האמת, אין לי דרך לדעת אם הוא היה מאושר ממני או פחות. אבל לפחות הוא הספיק לקרוא שיר אחד שלי, ולחזור אל הבית שמח. אולי בהשראתי החל לכתוב כיצד סבי עלה על ישראל מפרס ברכוש גדול, וכוס אמו, למה לא שמרתי את הדף הזה? ומה נותר ממני חרטה עמוקה, ומה נותר ממנו שיר לא גמור, והימים מתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערומיהם. מה השיר המולחן הנוסף שאתה מציע לנו? יש שיר של דוד ברבי, שהוא הלחין שיר שלי, שנקרא פרח האסלאם. לקראת סוף תוכניתנו, אני רוצה להציג לך כמה שאלות, במסגרת שאלון קטן, שאנחנו מנהיגים בתוכנית, והשאלה הראשונה היא, דמות ישראלית, אינטלקטואל, מנהיג, מישהו שאתה בהחלט יכול להגיד שאתה מעריך, אולי אפילו נועה אחריו. אם יש כזה. חביב אבדיה, פרופסור חביב אבדיה. אמרת, קיבלתי. דמות בינלאומית שנותנת איזשהו מקור
השראה. אני יודע שיש הרבה ביקורת על הנצרות הקתולית, אבל האפיפיור האחרון הוא ממש חברתי ורדיקלי מבחינת הדעות החברתיות הכלכליות שלו. אומנם יש איזה כמה דברים שהקתולים לא עושים, למשל הם לא בעד אמצעי מניעה או דברים אחרים, אבל מבחינת הביקורת החברתית שלו והאופן הפתוח שהוא מדבר על פליטים, הוא היה להשראה. תגיד לי, מתי, כשאתה מסתכל על עצמך, איזה תכונה חיובית אתה מוצא בעצמך? אני מאוד אוהב ילדים, אז שאני לאדם אני הופך להיות ילדותי, אני מבטל את כל המבט הרציני הזה שקולה אותנו באיזה גיל מסוים. נפלא. ואיזה תכונה חיובית אתה מוצא אצל הזולת? אני חושב שבת זוגתי, נגיד, אני למדתי להאמין באהבה דרך המבט בה. כלומר, אני הייתי מאוד מאוד חשדן לגבי האפשרות שמישהו יוכל לאהוב אותי ואת עצמו ואת העולם הזה. וכל פעם שאני בשיחות איתה... מתי, כשאתה מהלך ביום שלך, בוקר, צהריים, ערב, מה יכול לקרות לך שתאמר, הנה, היום היה לי יום יפה? לפעמים יש רגעים בשקיעות הארוכות של מערב אירופה, של גרמניה וברלין, שהשמיים ממש הופכים להיות סגולים. זה לא היה קורה הרבה בישראל, כי ישראל היא מאוד מאוד מוארת, והזווית של השמש עונה. ואז יש כאלה פסים ורודים בין הסגול הזה, ואתה מביט לשמיים ואתה אומר, זה מראה שהוא מקסים, שאי אפשר לתאר עדיין בשירה. ומה אתה אוכל לארוחת בוקר, מתי? אז בשנים האחרונות אני, פעם הייתי לא אוכל ארוחת בוקר, הייתי פשוט שותה קפה. בשנים האחרונות אני פשוט חותך סלט ביתיות, אני מכין לעצמי סנדוויץ' ומכין תה, אני ממש סלט ממה? סלט ירקות טריים. מה זה? יש לכם שם עגבניות? הכל, הכל. יש לנו הכל, יש גם בעצם, יש לי אפילו אמבה, אתה יודע, יש גם את כל הגולים העיראקים, הלבנונים, הפלסטינים, יש את כל המזרח התיכון ואת כל פאר העולם. אתה מתחבר אליהם שם עם הקבוצות האלה המגוונות שבאות מהמזרח התיכון? כן, יש לי קבוצה ספרותית שנקראת אנחנו, יהודים וערבים כותבים בברלין, ואנחנו בעצם מייצרים את את הפואטיקה המזרח תיכונית. אתה יודע ערבית? ערבית? אני יודע ערבית, אני יודע, לא על בוריה, לא, אני לא יכול לדבר שיחה מלאה, אבל אני מבין הרבה מהערבית. שישבים שם, יש איזה סוג של ערבוב או איזשהו מפגש בין אוכלוסיות שונות בברלין? בהחלט. אתה חי את בתי הקפה של ברלין? כן, יום אחד ישבתי על גדות הנהר ודיברתי עם מישהו, ובסוף הוא אומר לי, אני מהחיזבאללה, אני הייתי בדרום לבנון, אמרתי לו, אני הייתי, ואני לא אסתיר לך את זה, כי דיברנו כבר איזה שעה, אני הייתי עם הצבא, באותו מקום היינו נלחמים אחד לשני, ואז פתאום הוא הזמין אותי לבירה, והכיר אותי לחברים שלו, וכזה רגע לא היה קורה אולי אם אתה בישראל. אבל יש לי, נגיד, החבר הכי טוב שלי הוא מוסא אבדול קדיר, הוא משורר קורדי מסוריה, הוא לא קורא לעצמו סורי כי הוא קורדי, שהגר בשנות ה-80 עוד הגר, נפלט מסוריה אז, ואני מדבר איתו בגרמנית כי הוא לא יודע אנגלית, אבל מצחיק שהוא לא יודע את המילה שהוא רוצה להעביר לי איזה מילה שלא הבנתי בגרמנית, הוא אומר לי אותה בערבית כדי שאני אדע אותה. זאת אומרת שאני ביקרתי בפרלמנט הקורדי בבריסל יותר מפעם אחת, וכי משרד החוץ שלח אותי לשם בראש קבוצת עיתונאים סופרים ישראלים, והזמנו עיתונאים קורדים, כי אז לא מעט שנים עברו, כי אז שימו אותנו הקורדים שאנחנו הסגרנו את אוצ'לן לטורקיה וכעסו עלינו מאוד. אבל יש לי חיבה מיוחדת לקורדים. יש לי חבר מאוד טוב שהוא קורדי מבוחום, שבוחום היא בקצה השני של גרמניה במערב, והוא למשל גדל בגרמניה, הוא כקורדי, אבל הוא לא מוכן ללכת למשל איתי
יש כמה מחוזות שהם מחוץ לברלין, שבאופן הסטריאוטיפי הם נחשבים למחוזות של הימין הקיצוני, והוא לא מוכל, למרות שאמרתם שיש מקום שאני רוצה, יש בית קיץ שלנו שאנחנו... מה זה נקרא ימין קיצוני כשאתה מדבר על קורדים? בשנים האחרונות הימין קיצוני הוא השפיע על עליית גם פיגועי טרור נגד מוסלמים בגרמניה, למשל כמו שקרה עכשיו בהנואו, או לפני כן שניסו ל... ימין קיצוני אתה מתכוון לגרמנים? כן, ימין קיצוני גרמני. ה-AfD שהוא יוצא נגד המאגרים המוסלמים, כי הגיעו יותר ממיליון מאגרים בשנה אחת לגרמניה, באירועת מרקל. והוא כחבר שלי, כיליד גרמניה, שרק המראה שלו מסגיר את זה שהוא קורדי, אבל הוא אפילו לא יודע לדבר קורדי באופן מלא, הוא לא מוכן ללכת איתי למקומות שיש בהם את ה... שהוא חושב שיש בהם את הימין הקיצוני, הוא לא מוכן לקחת את הסיכון שהוא יהיה שם במראה שלו, אפילו שהוא שולט בגרמנית, והם לא... פחד שיתקיפו אותו. כן, ואני הולך לשם, למקומות האלה שאני יוצא לחופשות בהם, והוא לא רוצה להצטרף איתי. הוא אומר לי, וזה כואב לי שבעצם רק המחשבה לימין הקיצוני כבר ביטלה את האפשרות לחופשות לחלק מהאזרחים הגרמנים שחיים בגרמנים. מתי, המון תודה, היה מרתק, יכולנו עוד לשבת ולדבר, באמת, שתי הוויות, הוויה הישראלית, הוויה גרמנית. אני מאחל לך את שורש העניין, את האהבה, שתמשיך לאהוב ולהיות נאהב ולגדל את הפת ה... איך קוראים לה? אלישה. אלישה, וואו. אז זה שם נפלא. ועד לפעם הבאה, עד לפיקור הבא שלך, עד לשיחה הבאה שלנו, אני מאחל לך הצלחה וכל טוב. תודה רבה. תודה רבה, ארז.